מידידו? הסבתא שלה גרה גם דלק את הדירה שלו ושלה של הסבתא. לא, זה גלויה. אה, זה גלויה. זה עוד לא הבית שלו. יש לה סבתא בת 90 וכמה. ראית איזה אמריקאית לכל דבר? לא יודע, נראה. נראה את אמריקאית אסלית. אמריקאית. אסלית. מה, דעת לך את הכפיים? היא הגיעה לגיל של משקפיים כבר. פרחים מסכמים. אם אתה לוקח ובוחר את זה, או שאתה לוקח ואתה אוכל את זה. בואי נגיד לך, נגדיר את זה בצורה אחרת. צריכים לראות. אני חושבת שאין לו קשה. עכשיו זה אתה משחק פה. כמה הזום שלך? 8. לא דבר. אתם נראים כמו שולמית ושלמה. שולמית ושלמה. זה זוג מן השמיים. מה עם זה? מה עם זה יותר, יש הרבה יותר פונקציות. למה? יש עכשיו מצלמה מאוד קטנה. מצלמת וידאו. אתה מרגיש כמו שחקן. זה רעיון? רעיון? אתה מרגיש כמו שחקן. מה זה כמו שחקן? דבר כמו פרס. שחקן נשיך, חסר עוד כמה. דבר כמו פרס, ידין. רגע. מה? הוא גם רוצה את הרגע. היא רוצה לראות איך שאני לשה בזה. אז זה מתאים, זה מתאים ליעקובן, מתאים לזלבי, מתאים לכל. מה אפשר לעשות בזה? גלובה. גם גלובה. גלובה. גם פיתות. פיתות. אותו קמח, אותו קמח. בסדר, עכשיו אנחנו יודעים. תודה רבה. אני מקווה שיצא טוב. תוכלו לאוכל וללישה. אני אוכל מהר. רק אתה עימדי. שיבה, מי שענתך, הוהם, הינחמוני. עוזר ג'אסר רעם. טוב, בעין, בעסד. ברחמים. פירה, אתה שומע? מברכים אותך גם. עכשיו אנחנו בסוכה, כפיר.
עכשיו אנחנו בסוכה, מתגעגעים אליך, ואלינו חוויות מילדותך. אסתי סיפרה כמה היא אהבה אותך, כמה אוהבת, וממשיכה לאהוב אותך. אמן. וסיפרתי איך שהיית ממתין לדליה במרפסת, והיית קורא, דליה, דליה, דליה. אם אתה שיר את הכלים, לא לנגוע. קומות, רוח עזון, הארץ על המזן, רחם, אדוני עלינו, חולנו, הישראל, עמך, על ירושלים נברוך. ועשיין משכן כבדך, ועל איכולך, ועל מענך, ועל דבירך, ועל הפעיד הג'בל והקודש הנגרש עם פרחלות, ומלכות בית זו עם משיחה. תחזיל לנו מזה שמורים ושמורים עליו. רחמכו ימלך עלינו. מעולם ועד. הרחם ישתבח בשמיים ובארץ, הרחם ישתבח בנו ובדרים, הרחם אחו יתפאר בנו ונעזר נזיים, הרחם אחו יתעשון בינינו, הרחם אחו ימיד טוב עלינו, מה אתה אומר על החתיכה הזו? שמסתכלת עכשיו. הרחם אחו יחריף אויבינו ושונאינו. גם יתלו לי צלם. כפיר, תגיד לו. אלוהים יזמין אותה, יישלח לך. רבוקה שלמה, מכל החל על ישראל, יעמידו מעוליו לחיים שלנו. ושיצניח בלימודים. ישלח בלימודים. הרעמה יבואו, יבואו לירושלים. אסל... סבא. סבא. עכשיו אני מצלם שני כוס המחשי. מה, אני רוצה ילד? אני רוצה ילד. היא אמרה את אמא שלה, שאהבתי את אלוהים ושאהבתי את חיים, אחד, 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 להשם בו. כפיר, עכשיו אנחנו מצלמים אחד שאתה דומה לה, שאתה... ואיזה חיוך יש לה. מגעגעת אליך. נו, תגידי לו משהו. אני הכנתי דווקא את זה. סבתא נעמי. תגידי לכפיר, אנחנו שולחים לו את הצילומים. יושב ויושב. איך? כן, אנחנו שולחים לו את הצילומים. יהיה בריא, יבוא מהר ירושלים, יצליח בתלמודי. בלימודי. תסתכלי לפה. אני קונה חתול, תהיה לך במה לטפל. אני לא רוצים חתול. אז נקנה לה חמור. שום דבר. שלום סבא שלום, רחם ממך כולם. סבתא נעמי, סבתא נעמי, אוהבים אותך כולם. ברבא אבא. נפשי נעים לחלום, אם תתנו לי כוס יין להבדלות. אוהו וואה. נו, אני ואננו. מה עוד את השירים היה? יש לו. מי? אחד, איש. אתה זוכר איך שמעון היה שר? שמעון ואתה הייתם שרים? שמעון. איך היית שר עם שמעון? איזה לילות שבת. מה יש שם בטלוויזיון? אשמעו את מלוי בוי. אתה? בירושלים קינג דיוויד הוא הכי מקם. כן, אבל ככה בימי שישים. כפיר, מה דעתך עליה? כפיר, הייתי מוכן שתהיה איתנו עכשיו. סליטו וסלט. יש לו ברירה. ג'עלה. לא הייתי צריך את העיניים שיראו אותם. ג'עלה. או, ככה יותר טוב. חכה, ג'עלה. סמירה אתה.
השטן ואשת העיקר. בנוסח העברי יושינקה היא נערה שלא חיכתה לאהובה, אשר חזר אליה לאחר שנפגש בסיביר. דן אלמגור נטל חירות פואטית וכתב שיר עם יסודות של מחאה. אך ברוסית יושינקה קודם כל אינה נערה, אלא גבר ששמו לושינקה. ושנערתו שרה על אהבתם שפרחה באביב, הוא מבקש ממנו לחזור אליה עכשיו מתוך השלג. נדמה לי מכל מקום ששינוי המין ושינוי התוכן שעשה דן אלמגור מעניינים יותר. הביצוע החדש של השיר הוא... סבתא, מה את עושה? גיש? שתיים לי אשר. אני רוצה, אבל לי נורא. אנטולי לייכטמן אגב שגם ינגן בבלה. כן, הוא לא רק מחזיק אותה. אז זו אבל הלייקה. רק בגלל הרכבות הרבה